מחקר חדש שפורסם על ידי חברת התרופות נובו נורדיסק מצא שקיימת ירידה של 20% בסיכון למחלות לב שבץ בקרב מטופלי זריקות ההרזיה של החברה. איתנו דוקטור רז הגואל, מנהל המרכז הרפואי להשמנה. שלום לך, רז. שלום אלמוג. אז זה לא רק מרזה, גם מספק הגנה מהתקפי לב? ואפילו מונע באמת התקפי לב. באמת אתמול הגיעו בשורות מדנמרק על מחקר חדש שעתיד תכף יתפרסם החוצה, על כ-17,000 מטופלים שבמהלך 5 שנים חקרו את העניין, שסובלים מהשמנת יתר, שטופלו תרופתית לירידה במשקל, ובמקביל לראות האם אותם אנשים שסבלו ממחלת לב ירדו גם בכמות אירועי הלב המג'וריים שהם אנשים חווים במהלך החיים, לעומת אנשים שטופלו בפלצבו. ובאמת התוצאות היו מדהימות, כ-20% באותה קבוצה הייתה ירידה באירועים של אירועי לב משמעותיים, שזה בשורות מדהימות שאנחנו באמת יכולים להבין היום שמההשמנה עצמה אנחנו לא רק מפתחים את העניין הלייפסטייל שאנחנו מדברים עליו להיראות טוב, זה פשוט להרגיש טוב ולחיות הרבה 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 יותר טוב. האמת, זה גם נשמע הגיוני, ועדיין אני מניח שגם אתה כמי שמתעסק עם זה שנים על גבי שנים, אולי אפילו מופתע קצת מההיקף של התוצאות? מופתע לא, ידענו שזה קורה, אנחנו רואים אבל באמת את כל הדברים מתחילים להסתדר בפאזל. אם פעם היינו חושבים שההשמנה באה והולכת רק עם סכרת או מחלות כאלה ואחרות, ואנחנו נסתום את הפה ואנחנו נראה קצת במשקל, אז היום אנחנו רואים את כל המחלות שהיא ההשמנה, ואם אני יכול לפתור אותה, אני אוריד את כל המחלות הנלוות כלפי מטה. דבר איתנו במספרים. מספרים, אני חושב שהתרופות החדשות, אנחנו נגיע ל-30% ירידה במשקל, שזה מספרים של חדר הניתוח. התופעות לוואי, והיו לא מעט מהצד השני, טענות בחודשים האחרונים, בשבועות האחרונים, שהבעלה לזריקה הזאת מביאה איתה גם תופעות לוואי, כמו דיכאונות וכיוצא בזה. איך אפשר להימנע מזה, ועד כמה זה משמעותי? אתה צודק, לכל תרופה יש בהחלט תופעות לוואי. הנושא של דיכאון ומחשבות אובדניות שעלה לאחרונה באמת על הפרק, מדובר בעשרות בודדות לעומת מיליוני מרשמים, ובתקופה של כ-14 שנה. זאת אומרת, המספרים הם זניחים, אבל כל אחד שזה באמת קורה לו, זה עולם ומלואו לאותו מטופל, ולכן יש צורך בהחלט באופן פרטני לדעת איך לטפל ולא לתת תרופות לכולם באותו אופן. דוקטור רז הגואל, תודה רבה לך. תודה אלמוג. לקראת עליית סרטה החדש של גל גדות בסוף השבוע בנטפליקס, ענקית הסטרימינג שחררה סרטון של הכוכבת הישראלית עם אגדת האקשן ארנולד שוורצנגר.